שלום לכם, שמי עירית מור. אני עשיתי ניתוח הרמת פנים אצל דוקטור טלי פרידמן ב-2018. עד היום, כל מי שרואה אותי טועה בגדול לגבי הגיל שלי. לא אגיד מה הגיל, אבל יש פער של כמעט 15 שנה בין גילי אמיתי למה שחושבים. אני ממליצה בחום לעבור את הניתוח אצל דוקטור טלי פרידמן. קודם כל, היחס שלה, האמינות שלה, הכנות שלה, המקצועיות שלה, האדיבות שלה, הטיפול המאוד מאוד מסור לפני הניתוח, בזמן הייעוץ, אחרי הניתוח. ביום הניתוח זה היה ליווי צמוד, גם של צוות מאוד אמין, מסור, מקצועי. פשוט אני ממליצה בחום רב, ולמי שיש ספק או צריך תמיכה ועידוד, אני מוכנה שיתקשר אליי ואני עודד את מי שרוצה או מי שרוצה. ושיהיה בהצלחה.